לכולם, כאן ירין איבגי. היום אני אראה לכם קסם בקלפים. לפני שעושים את הקסם חייב מהצד ההפוך, לא מפה, פה, לספור 8 קלפים. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. את התשיעי לא שמים פה, משאירים. זה יהיה התשיעי. אנחנו לוקחים איזשהו קלף שהוא בצבע אחר. כל החבילה כחולה, אבל רק זה אדום. שמים את זה פה ושמים את כל שאר הקלפים. מבקשים מהמתנדב מספר מ-10 ל-20, לא כולל 20 ולא כולל 10. המתנדב בחר 17, אז סופרים 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. אני מזכיר לכם, הנה הקלף שלנו: 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. ואז אומרים למתנדב ממה מורכב 17? 1 ו7, ו1 ועוד 7, 8. אז סופרים 8 קלפים אחורה: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. ואז מראים למתנדב, זה הקלף שרציתי שתבחרו. הוכחה? אוקיי, תראו. כל הקלפים שפה כחולים, כל הקלפים כחולים, ורק זה אדום. רוצים לנסות? תנסו ותכתבו לנו בתגובות איך יצא לכם.